שלום לכם, באולפן המומחים של ניצן TV נדבר היום על הדרך שבה אפשר לסייע לבעלי לקויות למידה לצאת לחיים עצמאיים, הפעם באמצעות דיור. ואנחנו אומרים שלום לטינה פינס, את מנהלת מערך הדיור בקהילה של ניצן עונים בכפר סבא, את גם עובדת סוציאלית ופסיכותרפיסטית. אז קודם כל, מה זה מערך הדיור של ניצן עונים? אז מערך הדיור שלנו הוא באמת, קודם כל הוא בית לאנשים בוגרים, אנשים שהם כבר באמת מעל גיל 25, 26, ומערך דיור כבר קיים מעל 30 שנה, אז יש לנו גם אנשים מבוגרים כבר שגרים איתנו הרבה מאוד שנים, ואנחנו בעצם נותנים מעטפת בכל תחומי החיים. זהו, אז מהי אותה מעטפת? אז המעטפת נוגעת בהכל, אם זה תעסוקה, אם זה פנאי, אם זה זוגיות, יחסים בין אישיים, תמיכה רגשית, באמת לתת את כל הכלים הנחוצים לבן אדם כדי לחיות חיים איכותיים, משמעותיים, להגשים את המטרות שלו, את החלומות שלו. איפה עובר הקו שבין המעטפת לבין עצמאות מלאה? אני חושבת שהשאיפה שלנו זה לתת את הקביים לבן אדם, הקביים הלא נראים האלה, כך שהוא יכול כמעט להרגיש שהוא עצמאי לחלוטין, אבל אנחנו מייצרים את התמיכה ואת הרשת הביטחון הזאת, כן. שמאפשרת לו להמשיך לכיוון שהוא בוחר אליו. בסופו של דבר זה החיים של האדם עצמו, אנחנו יכולים לעזור, להכווין, לתת עצה, אבל הוא זה שמוביל את החיים שלו. מערך הדיור של ניצן עונים מיועד רק לבעלי לקויות למידה או גם לאוכלוסיות נוספות? אז האוכלוסיית היעד שלנו זה לקויות למידה מורכבות, או מה שנקרא הסתגלות ותפקוד, ואוטיזם בתפקוד גבוה. אבל אני חושבת שהפרמטר העיקרי זה ההתאמה של הבן אדם על סמך התפקוד שלו והרצון שלו. חייבת להיות מוטיבציה. כן, יש לך סיפורים מהחיים שאת יכולה לספר לנו על אנשים שהגיעו למערך הדיור? וואו, אנחנו באמת, האנשים חיים שלמים אצלנו. אנחנו גם לאחרונה הוצאנו פודקאסט עם ממש סיפורים של אנשים שמספרים את מה שהם עוברים וחווים. אבל הם מגיעים בתחילת שנות ה-20, מתקשים להיפרד מההורים, ונמצאים עוד ככה בתהליכים של הסתגלות, ולאט לאט משתלבים בעבודה, ומוצאים פתאום חברים, כי קודם הם אולי היה להם מעט, או הם חשו אפילו ניכור או זרות, אז פתאום הם מרגישים קהילה שלמה שהם שייכים אליה. יש פעילויות פנאי, פעילויות חברתיות, טיולים, מסיבות, מוצאים אהבה. גרים בדירות זוגיות, זאת אומרת, אנשים ממש מתפתחים כמוני וכמוך, כן. אבל עם התמיכה שהם זקוקים לה. אז זהו, רציתי להרחיב לגבי אופי הדירות, זאת אומרת, זה יכול להיות אנשים שגרים לחוד, יכול להיות אנשים עם זוגות, אפשר לחיות שם גם בזוגיות, אמר. אז אני חושבת שהעיקר, מה שחשוב לנו זה באמת לתת לכל אחד את החליפה האישית שלו, שלה הוא זקוק, ובהתאם לזה גם המערכת הדיור והתשומות הטיפוליות שהבן אדם יקבל, אז יש דיירים שהם באמת, כולם מתחילים מתוך איזושהי מעטפת מאוד אינטנסיבית, יש כאלה שבאיזשהו שלב מרגישים, ואנחנו גם מעריכים שהם יכולים להיות יותר עצמאיים ועוברים לדירות יותר עצמאיות, מה שנקרא דירות לוויין. יש דיירים שעדיין זקוקים לקצת יותר תמיכה והם נמצאים בדירות עם שותפים ועם יותר שעות הדרכה. יש שונות גדולה, כאשר יש דיירים שגרים בדירות שותפים, זה יכולים להיות 3 שותפים, 4 שותפים, ויש כאלה דירות זוגיות, שזה זוגות או שהם נשואים או שהם לא נשואים, כל אחד על פי דרכו, שהם גרים יחדיו. אוקיי, אז שמעו אותך עכשיו אנשים שרוצים להיכנס למערך הדיור, מה הם צריכים לעשות, איזה קריטריונים הם צריכים לקחת בחשבון? אוקיי, אז בעצם מערך הדיור פועל בסיוע שוטף של משרד הרווחה והשירותים החברתיים, הם צריכים להיות מוכרים בביטוח הלאומי עם 40% נכות. הם בעצם שולחים אלינו חומר עם האבחונים שלהם, עם כל הרקע הדיאגנוסטי שלהם, והדרך להגיע אלינו זה גם הדרך לקבל השמה מהרשות המקומית אליה הם שייכים, דרך העובדת הסוציאלית. אז הם גרים, ועל נושא התעסוקה אנחנו נדבר בסרטון אחר. נכון. תודה רבה לך, טינה פינס, מנהלת מערך הדיור של ניצן עונים כפר סבא. תודה שהזמנת אותי. תודה.